קודם כל, זה נכון, מחנה אימון ראשון שלי עם מכבי חיפה, אני מאוד שמח. אנחנו יוצאים לעשרה ימים באמת לעבוד קשה ולהתגבש. אני בטוח שהצוות המקצועי יעשה הכל כדי שנבוא מוכנים לגביע הטוטו, למשחק הראשון, וכמובן לליגה. זהו, ברור שכרגע אנחנו לא מסתכלים על תוצאות של משחקי האימון, אנחנו לומדים אחד את השני, עובדים מאוד מאוד קשה במהלך התקופה הזאת, אז כמובן שגם יש עייפות. כרגע לא מסתכלים על תוצאות, שיחקתי גם בהרבה קבוצות שהגיעו לטרום עונה ועשו את כל הניצחונות 4-5-0 והגיעו לליגה פחות מוכנים. אז בואו נסתכל פחות על התוצאות, יותר על העבודה, אנחנו באמת עובדים קשה ונעשה הכל באמת כדי לחזור מהמחנה אימונים הרבה יותר טוב. במשחק הראשון פתחתי ושחקתי מחצית כמו הרבה שחקנים, רוני מנסה הרבה דברים. אני עובד קשה, אני מרגיש מצוין באימונים, אני מרגיש טוב. אני בטוח שרוני ידע מה לעשות איתי, כמובן אני צריך להוכיח לו את זה מאימון לאימון. וזהו, אתם יודעים, יש תחרות טובה, אני בעד תחרות, אני בעד שיש רוטציה, ואני בטוח שהשנה הזאת אני אתן הכל למכבי חיפה ואני אוכיח את עצמי. ועל זה מה שדיברתי שנה שעברה, שהיו משחקים, גם שנתתי גול שכביכול היה לי משחק טוב, אז אני הרגשתי לא טוב עם עצמי, כי לא הרגשתי את המהירות שלי ואת הכוח מתפרץ. אני, כמו שאמרתי לכם, גם באימונים עובדים איתי חזק על הדברים האלה כדי באמת לחזור לחדות שלי, ליתרונות שלי, לאחד על אחד, ואני אעבוד עוד יותר קשה במחנה אימונים. אני בטוח שאני אחזור לפה אחרי הכל עם הצעד הראשון שכולם מכירים, עם היתרונות שלי, כדי באמת להביא למכבי חיפה את מה שהם מצפים ממני, ואני בטוח שאני אעשה את זה השנה. ברור שאני מצפה מעצמי להרבה יותר, אחרי שלושה חודשים לא טובים, אין פה מה להסתיר. כביכול באתי למכבי חיפה ופתחתי טוב נגד אשדוד, אני חוזר על זה ואומר, ואז הייתה לי ירידה, הייתי חולה איזה 10 ימים, אני לא רוצה לתרץ, ואיפשהו לא נכנסתי טוב לרוטציה, צריך להגיד את האמת, נתתי את הכל, אני מרגיש השנה הרבה יותר טוב, הרבה יותר מוכן, אני גם עושה הכנה טובה עם הקבוצה, וגם אני בעד הרוטציה הזאת, זה גם, אני חושב שזה דברים כאלה, גם מהירים את השחקנים, גם מבינים שלאף אחד הוא לא חסין פה, ואני בטוח שהשנה נראה הרבה יותר טוב. הכדורגל זה מקצוע לא פשוט, עבדתי קשה גם בטרום עונה, באמת, כדי, לא פשוט, החזבתי הרבה אנשים שבאמת השקיעו בי, זה נכון שהייתי פה רק 3.5 חודשים, זה לא שהייתי פה, ואני באמת רוצה להחזיר לקהל הזה, כי הקהל הזה באמת גם תמך בי, גם במשחקים פחות טובים, לא הפסיק לעודד אותי, ואני כל כך רעב להצליח, ואני כל כך רוצה שהמועדון הזה יצליח, כי באמת מגיע למועדון הזה להיות בצמרת. אנחנו צריכים קודם כל לחשוב על הגיבוש שלנו, על הביחד, לרוץ בצמרת, ועם הזמן באמת להסתכל על התואר הזה. ברור שמכבי חיפה זה מועדון שכל עונה חושב איך לרוץ על כל התארים, אבל אנחנו צריכים להיות קודם כל לחשוב נכון, לבוא מוכנים ממשחק למשחק. יש לנו את כל התנאים באמת כדי להצליח, אנחנו השחקנים מקווים שנעשה את זה.